אם הייתי שואלת אתכם, מה הדבר הכי נצרך וקריטי לאנושות היום, מה אתם הייתם עונים? חשמל, כמובן. קשה לדמיין את המציאות היום ללא חשמל. לשמחתנו, מדינות העולם צעדות אל עבר עתיד, בו המצרך הכל כך חשוב הזה ייווצר בטכנולוגיות ירוקות יותר, שלא יפגעו לא בנו ולא בסביבה שלנו. אבל בעוד שטכנולוגיות אלה הולכות ומתפתחות, אנחנו שוכחים לפתח תחום אחר. התקנים לאגירת אנרגיה. על מנת לספק חשמל ברגעים שאי אפשר לייצר אותו. לדוגמה, פאנלים סולאריים כשאין שמש. זאת על מנת להפסיק את השימוש בשיטות מזהמות לחלוטין. במחקר שלנו, פיתחנו סוללה חדשנית לאגירת אנרגיה בהיקפים גדולים. לקחנו חומרים שנחקרו כבר בעבר, אבל הוכחו כפחות יעילים מבחינה אלקטרוכימית, והצלחנו לעשות בהם שיפורים, בעיקר באופן הייצור, ולהביא אותם בתצורה אחרת, טובה יותר. יצרנו קומבינציית רכיבים מנצחת עבור סוללה, שהראתה במדידות שערכנו פעילות יציבה ומרשימה לצורכי אגירת אנרגיה. לאורך כל התהליך עמדה לנגד עינינו המטרה להשתמש אך ורק בחומרים זולים וזמינים, שאפשר להתבסס עליהם מבלי לדאוג שימומשו עד תום, או שתהליך הספקתם יהיה מזהם. הצלחנו לממש מטרה זו, וכיום אנחנו מציעות תחלופה אופטימלית לאגירת אנרגיה, פשוטה לייצור, ירוקה וזולה, שתאפשר לאנושות להגיע לעתיד ירוק יותר, מהר יותר.